שלום לכולם, כאן עמית מ-3D Sellers, והיום אנחנו נלמד על הליסטינג דיזיינר. אז תמיד רצינו שהליסטינג שלנו יראו טוב באיביי, אבל עכשיו אפשר לגרום להם גם לראות טוב וגם לעבוד בצורה חכמה שתעזור לנו לגרוף הרבה יותר מחירות. אנחנו גם יכולים לעשות את זה גם בצורה כמעט אוטומטית לחלוטין, מיד נבין איך, תשארו איתי. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נמצאים בתוך האפליקציה עצמה, היא נמצאת פה, הליסטינג דיזיינר, וכמו שאתם יכולים לראות, זה די פשוט להבין. אנחנו רואים במקום את כל הטמפלייטים שלנו, אוקיי? טמפלייטים, עיצובים, אנחנו יכולים לראות פה את כל הטמפלייטים שיש, ושימו לב שיש פה כאלה שנרשמים, שרשום לידם קלאסיק, קלאסיק משמע, זה הבילדר הפחות מעודכן שלנו, ולכן אני ממליץ לכם, אם אתם עובדים, לעבוד עם כל מה שאין לידו את המילה קלאסיק, כיוון שזה יותר מתקדם, יש שם יותר אפשרויות, ויהיה נתמך לאורך זמן. עכשיו, בואו נראה ככה דוגמה לטמפלייט. אוקיי? עכשיו זה טוען, לקח איזשהו משהו לדוגמה. אתם יכולים לראות באנרים, עיצובים, דסקריפשנים, אפשר להוסיף פה מלא מלא דברים, ויש פה עוד המון המון אפשרויות. מה שחשוב להדגיש פה שהבילדר שלנו, בשונה ממתחרים, הוא בילדר שהוא 100% ניתן להתאמה אישית, אוקיי? אז אין פה מיליון טמפליטים מוכנים, כמו בהרבה מאוד מקומות אחרים, אבל יש פה כאלה רעיונות שיעזרו לכם לפתח את הטמפליט שלכם, שמתאים לכם. עכשיו, למי שבכלל יש לו קוד מוכן או שקנה מייצר בעצמו, הוא יכול ללחוץ פה על Custom Template, ובעצם להדביק את הטמפלייט פה בלייב, ולראות איך זה נראה. חשוב לציין, כל אחסוני התמונות שלכם הם בחינם על הענן שלנו, אתם רק לוחצים פה על My Images ויכולים לעלות, ללא הגבלה, וזה כלול במנוי שלכם. זה הרבה מאוד שאלו את זה, ומסתבר שלא לא כולם מציעים את זה. אז אם אתם מעוניינים, זה נמצא גם פה. אוקיי, אז בואו ניגש ישר לעניינים ונתחיל לעצב משהו. אני אקח לדוגמה את העיצוב הזה. אוקיי, אז אנחנו נמצאים בתוך הבילדר עצמו, ואנחנו יכולים לראות כמה דברים. יש לנו את פה את כפתור ה-settings, כדי settings זה בעצם הגדרות כלליות על כל על כל העיצוב, אוקיי? כללי, פונט, גודל, צבעים, וכו' וכו', ואם רוצים להכניס גם HTML או קודים למיניהם, זה אפשר פה. יש לנו את הבלוק לייברי. בלוק לייברי, בעזרתו אנחנו נעצב את, את העיצובים שלנו פה. יש לנו קאנסל, שזה בעצם מחזיר אותנו אחורה, לשמור את הטמפלייט באמצע העבודה, לשמור ולצאת, ופריווי שזה תצוגה מקדימה. עכשיו, מה שאנחנו יכולים לראות פה, זה בעצם שהכל בעצם ניתן לעריכה. לדוגמה, יש לנו פה את התמונה הזאת. אנחנו יכולים ללחוץ עליה, אנחנו יכולים להחליף אותה בכפתור ה-replace, לשנות את איפה שהיא עומדת, אנחנו יכולים להסיר אותה לחלוטין במידה ואנחנו רוצים בכפתור הפח, לשנות את ההגדרות שלהם, אנחנו רוצים לראות כותרת, נגיד שנקרא header לדוגמה, או picture, זה פחות רלוונטי למי שמשתמש בתמונה, ועוד ועוד ועוד. אפשר גם לצמצם בעצם את העריכה הזאת, כדי להקל עליכם על העומס בעיניים, למי שרוצה להתמקד בחלקים, אוקיי? Okay? עכשיו, יש לנו את הבלוקים מסוג של item title, product title, אוקיי? Okay? שבעצם פה אוטומטית אנחנו נמלא את הכותרת של המוצר שלכם. לא משנה באיזה מוצר זה יהיה, זה ייכנס פה, אוקיי? Okay? כנה לגבי הפוטו גלרי, אנחנו נמשוך את התמונות של המוצרים שלכם ישירות לתוך הטמפלייט, ובעזרת לחיצה על גלגל השיניים אנחנו נוכל בעצם לבחור איזה שהם עיצובים שונים אם אנחנו רוצים, נשים אייטם ספציפיקס בצד, עוד תמונות וכו' וכו', זה בעצם איזשהו סוגי עיצובים מאוד מאוד נחמדים. אנחנו יכולים לשנות את האייטם דיסקריפשן, סליחה, אנחנו יכולים למשוך באופן אוטומטי את האייטם דיסקריפשן אלינו לתוך הטמפלייט, אייטם דיסקריפשן, תיאור המוצר, אנחנו יכולים לבחור לו פה גם את הפונט, את הגודל וכו' וכו', מה שאתם רוצים אפשר לעשות פה, ואייטם ספציפיק גם כן. אנחנו יכולים לערוך פה איזה שהם טאבים, אוקיי? שזה נראה, הפוליסות שלכם לדוגמה, מתי אנחנו שולחים, ממלאים וכו' וכו'. אפשר את הכל לערוך פה, לסמן, לשנות את המיקומים ועוד.
אפשר להוסיף וידאוים, אוקיי? מישהו שאל אותי לגבי וידאוים של יוטיוב, זה אפשרי, זו שאלה פשוט מתי אי ביחסמו את זה. כל פעם הם משנים טיפה את המדיניות שלהם. בכל מקרה, אין שום בעיה כרגע להכניס וידאוים גם שאתם מעלים אותם, אנחנו מאחסנים אותם אצלנו, לוחצים על עד וידאו, מעלים את הוידאו שלנו לענן, וזהו, ואנחנו יכולים לבחור אותו פה, בלי להתעכב הרבה. פה אנחנו יכולים לראות את ה-About Us, לדוגמה, עלינו, אודות, ובעצם לשנות, לערוך, הכל ממש כתיבה פשוטה, לשנות, אין יותר מדי במה להסתבך, אוקיי? אנחנו יכולים להוסיף צבע, סליחה, לכיתוב, אני מחק טיפה, צבע לכיתוב למי שמעוניין, לשנות את הפונט פמילי, זאת אומרת גופן, בוא נראה, טקסט קולור ללבן, סליחה, הוא כבר בלבן, אז בוא נעשה בצהוב, נעשה בקגרנד קולור באדום, לדוגמה, אפשר לשנות, להחליף תמונות בכפתור הריפלייס, לעשות הקודם, אם אתם רוצים להחזיר את השינויים שעשיתם, הכל אפשר להחזיר אחורה. אני רוצה לגעת בבלוק, בלוק זה בעצם כל יחידת מידע שיש לנו פה בתוך הליסטינג דיזיינר, ואני רוצה לגעת בבלוק ממש ממש שווה ומאוד מאוד חשוב לחנות שלכם. זה נקרא Suggested for you. הבלוק הזה בעצם ממשיך להציע מוצרים מהחנות שלכם אל הלקוחות. כך לדוגמה, אם מישהו נכנס וקנה אצלכם בחנות פנס, או שהוא נמצא בליסט שקשור בעצם לפנס, אז אנחנו נציג לו אוטומטית דברים שקשורים לפנסים. אנחנו יכולים בעצם להגדיר בצורה חכמה, המערכת תדע כל פעם שהיא מכילה, זאת אומרת, מלבישה, את הטמפלייט על מוצר, היא תלביש לו גם את המוצרים שקשורים לו. על פי הקטגוריות שתבחרו, לדוגמה, על פי ה-eBay קטגורי של אותו מוצר, על פי ה-store קטגורי, הקטגוריה בחנות, וזה רק לבעלי חנויות כמובן, או בכללי, לפי מה שאתם מוכרים פה. ככה אנחנו יכולים בעצם ליצור איזשהו מעגל מוצרים שהוא דינמי, והוא רלוונטי לכל הלקוחות שמבקרים אצלכם באתר, בדף מחירה. עכשיו אני אוסיף ואני אגיד שככל שתוסיפו יותר, הלקוח יישאר אצלכם יותר זמן בדף מחירה, ויש סיכוי שיקנה מכם. זה לא משנה איך תציגו את זה, הרי ברגע שאנחנו נחשפים ליותר מוצרים של מוכר, רוב הסיכויים שאנחנו נקנה שם, וזה מוכח, ולכן אנחנו גם מאוד היינו שמחים לפתח את האופציה הזאת, כי ביקשו אותה הרבה, והיא באמת משפרת מחירות. אנחנו יכולים ללחוץ על העיפרון על מנת להסיר את המוצר ולהחליף אותו באחר, כל מוצר שתרצו, או להסיר מוצרים, זה החופשי, ואפשר גם להוסיף קוד, במידה ואתם רוצים לשנות פה. שימו לב שכל קוד שאתם שמים צריך להתאים להנחיות של eBay. ככה זה בגדול על הבילדר. בתוך הבילדר עצמו יש לנו גם את הבלוק לייברי, ששם אנחנו יכולים בעצם לשנות, להוסיף פילדים למיניהם, לדוגמה אייטם טייטל, קונטנטים למיניהם, ליסטינג פיצ'רס, אם אנחנו רוצים נגיד להוסיף בלוק בעיצוב הזה, אנחנו נוסיף אותו. ואז יהיה לנו בעצם את הדבר הזה שאפשר לערוך אותו במקום, כולל תמונות כמובן. חשוב לציין שבמידה ואנחנו רוצים לשנות את המיקום של הבלוק, אנחנו יכולים פשוט ללחוץ פה קליק בעצם ולגרור אותו כדי לעבור, או שאנחנו יכולים ללחוץ פה על בלוק לייברי, מיי בלוקס, ובעצם לשנות את המיקום שלהם פה, או למחוק אותם מפה, ככה דרך נוחה יותר. עכשיו בואו נחתוך בזריזות אל שאר הטאבים, אנחנו יכולים לראות בסייב דיזיין, הנה עכשיו הוא מזהה בעצם שיש איזשהו שינוי שקרה, אם אנחנו רוצים לשמור או לא לשמור, אני לא רוצה לשמור כרגע. יש פה את הסייב דיזיין, זה כל מיני דיזיין שאנחנו כבר יצרנו מקודם, ואנחנו יכולים לערוך אותם, לשכפל אותם, למחוק אותם. אופציה נוספת היא להיכנס אל הליסטינגס שלנו. הליסטינגס שלנו בעצם זה העמוד שבו אנחנו נראה את כל הליסטינגס של החנות שלנו. ושימו לב להיות תמיד מסונכרנים, ללחוץ על Sync from eBay כדי לראות את כל הליסטים הכי מותקנים שלכם. ובעצם אנחנו נלחץ פה קליק, נסמן את המוצרים שאנחנו רוצים, נלחץ על Bulk Action, נלחץ על Apply Template, נבחר את הטמפלייט שאנחנו רוצים לשים, ונעשה Apply to eBay. פשוט מאוד. עכשיו, בעצם המערכת, בואו נעשה את זה ביחד, המערכת ייקח לה כמה שניות בעצם לסדר את הטמפלייטים, והיא תכיל את זה על כל המוצרים שבחרתם. עכשיו אני רוצה להמשיך בינתיים הלאה ולהציג בפניכם את הרולס שלנו. הרולים זה בעצם חוקים שבהם אנחנו יכולים להגדיר באופן אוטומטי מה קורה לליסטים. לדוגמה, אנחנו יכולים להגדיר שכל ליסט חדש שנוצר,
אנחנו נכיל את ה, בעצם את הטמפלייט הזה. או, לדוגמה, אנחנו יכולים להגדיר שכל, אנחנו נכיל את הטמפלייט הזה על כל קטגוריה שקשורה ל-Light and Reflectors. וככה בעצם, במידה ואתם יוצרים יותר מטמפלייט אחד, אנחנו יכולים להכיל את זה על קטגוריה מסוימת, וככה נגיד קטגוריה של משחקים, יהיה לה טמפלייט שמח יותר, קטגוריה של מכוניות, יהיה לה משהו שהוא קשוח יותר, ככה לדוגמה. עכשיו, בואו נחזור שנייה ללשונית הליסטינגס, ככה הפלטפורמה סיימה לשים את כל העיצובים, ואנחנו יכולים לראות פה ביחד את ה-V, שהכל תקין, אנחנו יכולים לראות תצוגה מקדימה, של הליסטינג, איך הוא נראה, אוקיי? יש פה כל מיני ליסטים, אני לא יודע, זה העיצוב שלקחתי משם, זה העיצוב שהיה פה, ואנחנו יכולים לראות פה את ה-Edit Description. שימו לב, אם אתם תערכו את הליסטים שלכם מתוך eBay, אתם עלולים לשבור את הקוד שלנו. אז מה שיקרה, עלול להיות לכם איזה שגיאות, אלמנטים קופצים. אז כדי לעשות את זה בצורה הכי טובה, כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ על ה-Edit Description, ובעצם פה אנחנו יכולים לערוך הכל מפה, לעשות מה שאתם רוצים, ולעשות apply on eBay, ובעצם אנחנו נכיל את כל השינויים בלי לשבור את הקוד ובלי לשנות כלום שלא צריך, וזה הדרך הבטוחה ביותר. אז זה היה בגדול על הליסטינג דיזיינר שלנו. יש עוד הרבה מה לגלות פה בפנים, אבל חשוב שתבינו, זה כלי שיש לכם 100% קסטומיזציה לכל הדברים, בעצם התאמה אישית, ואם אתם צריכים עזרה, תלחצו פה קליק על get help, כנסו אל ה-Help Center שלנו, שם יש את כל התשובות לכל השאלות שלכם. ואם לא הסתדרתם ואתם צריכים עדיין עזרה, אנחנו פה בשבילכם. תלחצו על ה-Contact Us, ובעצם תקלידו לנו פה את ההודעה, ותלחצו Submit. אנחנו נקבל את ההודעה ונענה לכם בהקדם. השירות שלנו כרגע הוא באנגלית, אנחנו עובדים על לעשות שירות גם בעברית, אבל במידה ואתם ממש מתקשים, תוכלו לשלוח בעברית, ואנחנו נתרגם את זה עם המתורגמנים שלנו. וזהו, אנחנו פה בשבילכם, מאחלים לכם ים מחירות ונתראה בפלטפורמה.